חלק מזה זה כמובן ללמוד לעצור. בעיקר אנחנו, הסיבה שאנחנו כל החיים רצים, זה מה שהזכרנו מקודם. אנחנו מפחדים להיות לבד ולהרגיש את עצמנו, כי אנחנו מפחדים מכל החיות שיעלו מבפנים. זו הסיבה שרובנו כל היום לא, אין לנו את השקט. וגם אם יש לנו רגע של שקט, אז אנחנו נשאר מטלפנים לחברה לדבר איתה, או אנחנו בורחים מההתכנסות פנימה והעבודה הזאת של הניקוי שאנחנו אמורים לעשות, כי קשה לנו להתמודד עם החוויות הלא נעימות, אבל אין ברירה, אנחנו חייבים לעצור וליזום את הנקודות הצירה האלה, שאנחנו קוראים לזה התבודדות, שזה כל יום עדיף שזה יהיה זמן מיוחד שאני מקדיש לדבר הזה. שעה מיוחדת, מקום מיוחד. כי אם אני מקדיש מקום מיוחד וזמן מיוחד, אז לאט לאט הזמן המיוחד והמקום מיוחד מקבל את הקדושה שלו. מה זה קדושה שלו? גם אם אני רק נכנס למקום המיוחד הזה או לזמן המיוחד הזה, אפילו בלי לעשות כלום, זה כבר קורה מאליו, כי זה נכנס למין אינרציה כזאת.